אנחנו נעסוק כעת בנושא שיח קונטרוברסלי וצנזורה עצמית, הפערים בין תפיסות המורים וההורים לגבי נושאים מעוררי מחלוקת בכיתה. אני שמחה להזמין את מר אהרון לוי, דוקטורנט מהמרכז הבינתחומי הרצליה. מר לוי יציג את ממצאי המחקר שביצע יחד עם פרופסור אירן הלפרין בנושא. בבקשה. שלום לכולם. אז כמו שנאמר, בעצם אני אציג לכם איזשהו סקר שעשינו, איך שומעים עכשיו? אני אציג לכם איזשהו סקר שעשינו עבור קרן לאוטמן, בעצם עבור פורום דוב לאוטמן למדיניות החינוך, והממצאים האלה הוצגו בכנס האחרון בדצמבר. אני אציג לכם את עיקרי הדברים, יש הרבה מאוד ממצאים מהסקר, אבל ננסה להציג את הממצאים העיקריים במסגרת לוחות הזמנים. אז בעצם המטרה העיקרית שלשמה ערכנו את הסקר, זה היה כדי לנסות להבין מהם בעצם תפיסות המורים, זאת אומרת הרבה מאוד זמן מנסים בעצם להתעסק באיך אפשר לנסות להתמודד עם סוגיות קונטרוברסליות כאלה או אחרות בכיתה, מבלי לשאול איך בכלל המורים מתייחסים לסוגיות קונטרוברסליות באופן כללי, ומה המוטיבציה שלהם להתעסק בדברים האלה, שזה כאמור נושא הכנס, אבל כשהתחלנו לעבוד על הדבר הזה לפני למעלה משנה, אז בעצם עלתה השאלה הזאת, עלה הצורך הזה, אז זה הדבר הראשון שרצינו להבין. רצינו גם להבין, חוץ מהמורים, איך ההורים בתור גורם מאוד מרכזי בסוגיה הזאת גם תופס את היחס, מה היחס שלהם לסוגיות קונטרוברסליות בבית הספר, וגם רוצים לראות אם יכולים לשפוך קצת אור על מה עומד בעצם מתחת לפני השטח, מה הדברים שמקדמים את המוטיבציה של המורים לעסוק בדברים האלה או מונעים מהם. ניסינו להפיץ את הסקר בקרב מדגם כמה שיותר גדול של מורים והורים בכל מיני אופנים. פה רק כדי לסבר את האוזן, אפשר לראות בעצם הדיאגרמה הצהובה, זה בגדול הפילוח של האוכלוסייה. צריך לציין פה שאנחנו לא דגמנו מורים והורים מקרב האוכלוסייה החרדית, אלא מקרב האוכלוסייה היהודית חילונית, יהודית דתית לאומית והערבית, אז זה ממלכתי, ממלכתי דתי וממלכתי ערבי. אז אפשר לראות בעצם מה המדגם באוכלוסייה, ואז אפשר לראות מה המדגמים שאנחנו דגמנו. המדגם של הערבים הוא לא בדיוק מייצג את חלקם באוכלוסייה, אבל הצלחנו להגיע למאות של מורים והורים ערבים, וכן הצלחנו להגיע לאיזשהו מדגם מייצג. גם בהיבטי הניסיון של המורים וסוג המקצועות שאותם מלמדים ההורים, הצלחנו להגיע לאיזשהו פילוח שמייצג בצורה רחבה את המורים. מבחינת המבנה בעצם של השאלון שהעברנו, המידע שניסינו להפיק, קודם כל שאלנו את המורים שאלות יותר בסיסיות כדי להבין בעצם מי האנשים שמשתתפים בסקר הזה, שאלות דמוגרפיה, מאפיינים אישיותיים, ואז בעצם שאלנו את המורים שאלות לגבי האידיאל ביניהם, מה ראוי, מה הם חושבים לגבי העיסוק בנושאים קונטרוברסליים בכיתה, אחרי זה שאלנו אותם מה הם חושבים שמצפים מהם, מה הם חושבים שמצפים מהם ההורים, מה הם חושבים שמצפה מהם מערכת החינוך, ו בעקבות הדבר הזה שאלנו אותם מה הם עושים בפועל, ובסופו של דבר גם בדקנו כאמור משתנים נוספים שאנחנו שיוכלו לעזור לנו להסביר את התפיסות של המורים ואת ההתנהגות של המורים בפועל. משהו שחשוב לציין פה זה שהייתה לנו איזושהי דילמה לגבי איך אנחנו נבחן סוגיות קונטרוברסליות, האם נדבר על בעצם שיח מעורר מחלוקת באופן כללי או שהאם נשאל לגבי סוגיות ספציפיות. ובעצם מה שעשינו זה ששאלנו את כלל המורים לגבי סוגיה אחת ספציפית שאותה בחרנו כסוגיה מייצגת שהיא מאוד משמעותית בינינו, וזאת סוגיית יחסי יהודים ערבים בישראל, וחוץ מזה גם ביקשנו מהמורים לבחור סוגיה נוספת שביניהם היא הקונטרוברסלית ביותר חוץ מהסוגיה הזאת של יחסי יהודים ערבים, מתוך רשימה של כמה סוגיות שמיד תראו אותה שיצרנו במסגרת איזשהו פיילוט, כך שכל מורה ענה בעצם גם על היחס שלו לסוגיית היחסי יהודים ערבים בכיתה, וגם לגבי סוגיה נוספת נבחרת, והיו גם כמה שאלות שהיו שאלות יותר גנריות, יותר רוחביות.
אז הממצאים העיקריים. קודם כל פה מה שאפשר לראות, זה שאפשר לראות למעט סוגיית יחסי יהודים ערבים, שכאמור כולם התייחסו אליה, מהם הסוגיות שהמורים בחרו כסוגיה הקונטרוורסלית ביותר בעיניהם. עכשיו הכיתוב פה אולי הוא קצת קטן, אבל אני רק אציין שכאן בקצה הזה של הגרף זה בעצם סוגיית הגזענות, ש-35% מהמורים באופן כללי דרגו את הסוגיה הזאת כמעוררת מחלוקת ביותר בעיניהם, ואז בעצם שאר הסוגיות מתפלגות באופן יחסית אחיד. 35% מתוך המורים דרגו את גזענות כסוגיה קונטרוברסלית ביותר. דברים נוספים שמופיעים פה שלסבר את האוזן, יש פה יחסי דת מדינה, זכויות אדם, יחס כלפי קהילת הלהט"ב, אז מן הסתם יש פה הרבה סוגיות קונטרוברסליות, כאמור, שיצרנו איזושהי רשימה אופציונלית ממה שהתייעצנו עם מורים, ומתוך הדבר הזה המורים יכלו לבחור מה הכי קונטרוברסלי בעיניהם, אלה הממצאים. הדבר הראשון שמצאנו, זה שבאופן כללי, עכשיו מדובר פה על דיווח עצמי, כששואלים את המורים מה ראוי בעיניהם, עד כמה הם חושבים שנכון להתייחס לסוגיות מעוררי מחלוקת כגון אלה בכיתה, אז רוב המורים אמרו שבעיניהם זה ראוי, ושצריכה להיות התעסקות עם הסוגיות האלה בתוך בית הספר ובתוך הכיתות. עם זאת, כששאלנו את המורים מה הם עושים בפועל, כבר אנחנו רואים שיש כאן ירידה, אוקיי? אמנם המורים מדווחים, או דיווחו, נכון, לקיץ האחרון, שהם כן עוסקים בסוגיות קונטרוברסליות במידה משמעותית, עדיין יש פער בין מה שהם היו רוצים לעשות לבין מה שהם עושים בפועל, הבדל של בערך 15%. אבל זאת לא המגמה העיקרית, ואני רוצה להראות לכם דברים נוספים שבינינו הם הכי משמעותיים פה. כששואלים את המורים מה הם חושבים שמצפים מהם, גם ההורים וגם המערכת, אוקיי? הגרף הזה זה מה הם חושבים שההורים מצפים, וזה מה הם חושבים שהמערכת מצפה, אפשר לראות שאנחנו מדברים על מספרים נמוכים משמעותית, אוקיי? וכבר כאן מצטיירת תמונה של איזשהו דיסוננס שהמורים נמצאים בו, אוקיי? מצד אחד הם רוצים לעסוק בסוגיה הזאת, אבל עוסקים בה פחות ממה שהם היו רוצים, וכבר זה מייצר איזשהו מתח, ומצד שני הם כבר מתעסקים בסוגיה הזאת הרבה יותר ממה שהם חושבים שמצפים מהם להתעסק, וזה מייצר מתח מהכיוון ההפוך. הסקאלה פה בעצם מדובר על באיזה מידה אתם חושבים שראוי לעסוק בסוגיות האלה, מ-1 עד 6. כן. עכשיו, אז זה כשאנחנו מדברים על מה המצב בקרב המורים. עכשיו, אם נוסיפים את ההורים לגרף הזה, אז אנחנו מקבלים פה עוד נתון מאוד מאוד מעניין. קודם כל, ששואלים את ההורים באיזה מידה בעיניהם ראוי שיהיה עיסוק בסוגיות האלה בבית הספר ובכיתה, אנחנו רואים שבעצם ההורים והמורים רואים את הדבר בעצם אותה תמונת עולם בדיוק, חושבים בדיוק את אותו הדבר, וכששואלים את ההורים באיזה מידה הם חושבים שהמורים בפועל עוסקים בסוגיות האלה בכיתה, אז אנחנו רואים את הדבר הזה. עכשיו אם תסתכלו, יש פה מגמה נורא נורא מעניינת, יש פה את מה שקורה על פני השטח, מה ההורים חושבים שקורה בפועל ומה המורים חושבים שמצפים מהם בפועל, אוקיי? אז זה על פני השטח, האווירה שמתנהלת סביב הדבר הזה, ויש את מה שקורה מתחת לפני השטח, שזה מה ההורים היו רוצים ומה המורים היו רוצים, וגם פה יש בעצם זהות בין המורים להורים, אבל מן הסתם ההתנהגות של המורים לא משקפת לא את מה שההורים חושבים, לא את מה שההורים רוצים, לא את מה שהמורים רוצים, אז יש פה באמת איזשהו פער. עכשיו אם ננסה להבין למה הפער הזה בעצם קיים, למה בעצם הפער בין מה שהמורים היו רוצים לעשות לבין מה שהם עושים בפועל, אז קודם כל כמו שאמרנו יש כנראה איזושהי חוסר הבנה או חוסר תקשורת בין המורים להורים לגבי מה ראוי לעשות, מה מצפים הם שיעשו. פה אפשר לראות שזה רלוונטי לכל הסוגיות, אוקיי? אז אם זה יחסי יהודים ערבים, אם זה גזענות ואם זה כל הסוגיות האחרות, הפער פה זה באחוזים, אוקיי? כמה מהמורים חושבים שראוי לעסוק בסוגיות האלה, אוקיי? אבל כמה הם חושבים שמצפים מהם לעסוק בסוגיות האלה בפועל, ומן הסתם הדבר הזה כנראה מרפא את ידי המורים לעסוק בסוגיות. אז זאת סיבה אחת, כנראה הסיבה הכי מובהקת. אם אנחנו מדברים על מבחינת כמה מצפים מהמערכת, כמה מורים חושבים שהמערכת, סליחה, מצפה מהם לעסוק בסוגיות האלה, אז כאן לא עשינו איזשהו סקר בקרב מנהלי מערכות החינוך וכולי, אבל כן ידענו שיש חוזר מנכ״ל שמתעסק בדיוק בדבר הזה וכן נותן איזושהי לגיטימציה לעסוק בדברים האלה, פשוט בדקנו כמה מהמורים מכירים את החוזר מנכ״ל הזה. ומה שראינו זה שהרוב המוחלט של המורים, 72% מהמורים, פשוט לא מכירים את החוזר מנכ״ל, וזה גם יכול להסביר את הפער בין מה שהם חושבים שמצפים מהם
לבין מה שמצפים מהם בפועל. משהו נוסף שמצאנו שיכול אולי קצת לרפות את ידי המורים, זה סוגיה של כמה המורים בעצם חוששים לעסוק בסוגיות האלה. כמה המורים מרגישים שיש להם צורך להגן על עצמם ולכן עדיף שלא יגעו בסוגיות האלה. ומה שמצאנו שזה באופן כללי, רבע מהמורים מרגישים שעדיף שיגנו על עצמם ולא יתעסקו בסוגיות האלה בכיתה. ואם מסתכלים פה על פילוח לפי אוכלוסיות, מן הסתם אפשר לראות באופן לא מאוד מפתיע, שבקרב המורים הערבים הסוגיה הזאת היא עוד יותר משמעותית. אלמנט נוסף שמצאנו, זה משהו שאנחנו קוראים לו צנזורה עצמית. בעצם צנזורה עצמית היא הכוונה שמבחינה מערכתית, מבחינה משפטית, אין מניעה להביע את דעתך בנושאים מסוימים, אתה לא מחויב לצנזר את עצמך, אבל אתה מבין אולי דבר מתוך דבר ומקבל את הרושם שבכל זאת עדיף לא להגיד דברים מסוימים ולא לגעת בסוגיות מסוימות. יש פה איזשהו הגד לדוגמה, אוקיי, שלמרות שחופש הביטוי הוא ערך חשוב, מן הראוי שאנשים יגבילו את עצמם במה שקשור לחשיפת מידע שעלול להיות בעייתי, ואנחנו רואים שוב שכמעט שליש מהמורים מסכימים עם האמירה הזאת, שיש נכון שדברים שעדיף לא להגיד, גם אם אף אחד לא מונע ממך להגיד אותם. כן. שאלה קודמת, האם איזה תופעות שעליהם להגן על עצמם, כן, ולא לדון בנושא הזה, האם הייתה שאלה אם הורים חושבים שדיבור על הנושא הזה יכול להתגע בהם, או שזה היה מודע? זאת הייתה איזושהי הנחה מתוך השאלה. לא, אנחנו נגענו בזה בצורה יחסית עדינה ועקיפה, אז אין לנו את השאלה הזאת בצורה מפורשת. עוד אלמנט שבעינינו יכול להיות מאוד משמעותי בלהסביר למה המורים עוסקים פחות ממה שהם היו רוצים בסוגיות האלה, זה עניין של יכולת, גם היכולת של המורים וגם היכולת של התלמידים. שאלנו את המורים עד כמה הם חושבים שיש להם את הכלים לעסוק בסוגיות קונטרוברסליות בכיתה, ושאלנו אותם גם עד כמה הם חושבים שהתלמידים שלהם מסוגלים לעסוק בסוגיות כאלה. בעצם מה שאפשר לראות פה זה שאחוז משמעותי מהמורים לא מרגיש שיש לו את היכולת, ואחוז עוד יותר משמעותי לא מעריך שלתלמידים יש את היכולת לעסוק עם הסוגיות האלה. וזה מביא אותי לשקף האחרון, בהיבט היכולות של המורים. אז גם רצינו לבדוק, אנחנו מכירים שיש המון המון תוכניות שאמורות לעזור למורים להתמודד עם נושאים מעוררי מחלוקת בכיתה, אז פשוט בדקנו כמה מהמורים מכירים את התוכניות האלה וכמה המורים השתתפו בפועל בתוכניות האלה, ואנחנו רואים שמדובר פה באחוזים מאוד מאוד מינוריים, שזה יכול להסביר גם למה המורים לא מרגישים שיש להם את היכולת. כן. כן, אז בעצם כאמור יש לנו את המידע הזה, אני פשוט זמננו קצר, מי שמתעניין, כל המידע הזה נמצא אצלנו, גם בפילוח לפי אוכלוסיות, גם בפילוח לפי תחומי ההוראה, כן מחנכים, לא מחנכים, וכולי וכולי. אז באתר של קרן לאוטמן יש מסמך שמסכם הרבה מאוד מהממצאים האלה, ובמידה ויש משהו מעבר לזה שהייתם רוצים לדעת, אתם מוזמנים לפנות אלינו, פרופסור אלפרין, במרכז הבינתחומי, ונשמח להיות לעזרכם. תודה רבה.